שמו. והיום אנחנו נלמד אם ירצה השם בעיקר על רבי ישמעאל כהן גדול. זה יהיה עיקר הנושא שלנו, קצת מתולדות חייו ומעניין איך הוא בעצם נטמע לרבן שמעון בן גמליאל, כמו שנראה בסיפור שהוא לקח את הראש שלו ונשק אותו. קודם כל לא מנשקים מתים, ושתיים, מלבד שלא מנשקים מתים, אתה כהן, לא סתם כהן, כהן גדול, בן כהן גדול, ואיך אתה נטמע לאדם שהוא ישראל. רבן שמעון בן גמליאל הוא משבט יהודה, אז איך הוא נטמע לו? זה בעצם הנידונים שאנחנו נראה אם ירצה השם בהמשך השיעור. אז נפתח היום כדרכנו תמיד בדברי רבותינו, בגמרא במסכת ברכות דף נ"ז עמוד ב', הגמרא שם מביאה. ראיתי אתמול במסכת חולין שלמדנו, כן, פעם ב-70 שנה לוקחים את רבי ישמעאל, את הפנים שלו מרומא, שמים אותו על עוד משהו ואחד עוד משהו. אמת. אמת. אז הגמרא מביאה, גם לזה אנחנו נתייחס אם רוצה השם. אז הגמרא מביאה במסכת ברכות דף נ"ז עמוד ב', שלושה חכמים ושלושה תלמידי חכמים. זה מעניין. אתה רואה בגמרא עצמה שיש הבדל בין חכם לבין תלמיד חכם. היום אנחנו לא מבדילים בין מי חכם, בין מי לא תלמיד, בין מי תלמיד חכם. אבל בזמן הגמרא, הגמרא מביאה שיש חכמים שנקראו שלושה חכמים, ויש שלושה תלמידי חכמים. הרב כהנא יביא לנו גמרא ברכות, נראה בפנים. הגמרא שם מביאה כך, שלושה חכמים הם, אדם שורא אותם, כל אחד מסוגל למשהו אחר. אם ראית חכם, כמו רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, זה סימן שאתה הולך להיות עשיר גדול. למה? כי רבי היה עשיר. תגיד, איך אני יודע עכשיו שזה רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש? אומרים לך בשמיים שהדמות הזאת שאתה רואה, דע לך שזה רבי יהודה הנשיא בעל המשנה. אתה לומד הרבה משנה, אולי תזכה יום אחד לראות רבנו הקדוש, זה סגולה לך להיות עשיר. שממות משה ועד רבי לא מצינו אדם שזכה לתורה וגדולה במקום אחד. כמו רבי הקדוש שזכה שהיה לו גם תורה וגם עשירות, ואף על פי כן הגמרא אומרת בכתובות, בדף קוף דלת עמוד א', שהוא לא נהנה אפילו באצבע קטנה מן העולם הזה. אז זה רבנו הקדוש. הרואה רבי בחלום, יצפה לעשירות. אז שווה לראות את רבי הקדוש. נו, נאחל לכולנו בעזרת השם שנזכה לראות את רבנו הקדוש. אני חושב שהעשירות הגדולה ביותר זה לזכות לרבי. מי שזוכה לראות את רבי בחלום, כבר הוא נהיה עשיר גדול. אומרת הגמרא, הרואה רבי לעזר בן עזריה, כן, אני החלפתי את הדברים. הרואה רבי בחלום יצפה לחוכמה. הרואה רבי לעזר בן עזריה יצפה לעשירות. כן? רבי ישמעאל בן אלישע ידאג מן הפורענות. אז יש פה שלושה. אחד, רואה רבי בחלום יצפה לחוכמה. רבי לעזר בן עזריה יצפה לעשירות. איזה חוכמה יש לרבי לעזר בן עזריה? איזה חוכמה יש לרבי יהודה הנשיא? וואה, לקחת את כל התורה כולה בזמן שאתה רואה שהתורה משתקחת, ולגזור תקנה, כמו שאומרת הגמרא בגיטין דף סמך, אמר, עת לעשות להשם הפרו תורתך. אז הרואה רבי בחלום יצפה לחוכמה. רבי לעזר בן עזריה יצפה לעשירות. היה עשיר גדול, ככה הגמרא מביאה בברכות, בדף כ"ז עמוד ב' למטה, וככה כתוב בגמרא גם במסכת שבת, בדף נ"ד עמוד ב', ובעוד, שרבי לעזר בן עזריה היה עשיר. והרואה רבי ישמעאל בן אלישע ידאג מן הפורענות. זה שלושה חכמים. מי הם השלושה תלמידי חכמים? הרואה בן עזאי בחלום יצפה לחסידות, בן זומא יצפה לחוכמה, אלישע בן אבויה ידאג מן הפורענות. למה אדם, הבאתי את כל מאמר הגמרא, כי תמיד כדאי להביא דבר מושלם, אבל אנחנו מתייחס כרגע לעניין של רבי ישמעאל בן אלישע. האמת שהגמרא הזו היא גם כפולה בברייתא באבוד רבי נתן, יש לקראת הסוף, יש בפרק מ', שם יש שוני בין דברי הגמרא לבין דברי הברייתא. שם כתוב, הרואה ארבעה חכמים בחלום, הרואה רבי יוחנן בן נורי יצפה ליראת חטא, תזכה שיהיה לך יראת שמיים. רבי לעזר בן עזריה יצפה לגדולה ולעשירות. רבי ישמעאל בן אלישע, זה רבי ישמעאל כהן גדול, יצפה לחוכמה.
רבי עקיבא ידאג מן הפורענות. בברייתא שבעבוד רבי נתן בפרק מ' הלכה ח', זה לא כתוב כמו שראינו אצלנו בתלמוד. קודם כל בתלמוד כתוב רואה רבי, ובברייתא לא כתוב על הרואה רבי פה. דבר שני, שבמקום רבי לעזר בן עזריה, שכתוב בגמרא אצלנו יצפה לעשירות, פה כתוב יזכה לגדולה ולעשירות. למה לגדולה? כי הוא נהיה בסוף נשיא ישראל. ורבי ישמעאל בן אלישע אצלנו כתוב בגלל שהוא מהרוגי מלכות, ידאג מן הפורענות. כך כתוב בגמרא בברכות נ"ז עמוד ב'. ואילו בברייתא כתוב רבי ישמעאל בן אלישע יצפה לחוכמה, ואדם שרואה את רבי עקיבא ידאג מן הפורענות. ויש גרסה של רב ניסים גאון פה בברכות נ"ז עמוד ב' על הדף, שהוא כותב הרואה רבי עקיבא בחלומו יצפה לחסידות. למה? כי הגמרא דורשת בפרק חלק בסנהדרין דף קופיות, יספו לי חסידי קורתי בריתי עלי זבח. אז הגמרא אומרת, מה זה יספו לי חסידי קורתי בריתי? אלו רבי עקיבא וחבריו שמסרו נפשם לזביחה על דברי תורה, שאף על פי שהמלכות גזרה שכל מי שלמד תורה אחד אותו להמית, בכל זאת היה רבי עקיבא, כמו שהגמרא מביאה בברכות סמיכה לפעמות ב', מקהיל קהילות ברבים, לא רק מלמד תורה, אלא כמו שהגמרא מביאה בברכות סמיכה ג' עמוד א', בשעת כנסים פזר, בשעת פזר כנס. כלומר, כשאף אחד אתה רואה שלא הולך ללמד תורה, אל תגיד, אני אשאר בבית שלי וישב ללמד תורה יומם בלילה. זה טוב, ללמוד וללמד. תלך ותזכה את הרבים במקום שאין איש ישתדל להיות איש. אז קודם כל רואים שיש שינוי בברייתא בין הגמרא בברכות נ"ז עמוד ב' לבין הברייתא בעבוד רבי נתן לגבי אדם שרואה את רבי ישמעאל בחלום. בגמרא כתוב שהרואה רבי ישמעאל בחלום ידאג מן הפורענות. לך תדע מה הולך להיות לך. למה? אומר רש"י, רבי ישמעאל בן אלישע מהרוגי המלכות היה, והפשיטו עור קרקפתו בחייו. כך רש"י מסביר במסכת ברכות דף נ"ז עמוד ב'. גם כבודו יביא לי גמרא עבודה זרה. גם רש"י במסכת עבודה זרה בדף י"א עמוד ב', גם שם הוא מתייחס לזה. אז איך נסביר בעצם את דברי הברייתא בעבוד רבי נתן לבין דברי הגמרא במסכת ברכות? בגמרא בברכות כתוב שהרואה רבי ישמעאל ידאג מן הפורענות, ואילו בעבוד רבי נתן כתוב הרואה רבי ישמעאל בן אלישע מה יזכה? מה אמרנו? הרואה רבי ישמעאל יצפה לחוכמה. אז תחליט, יצפה לחוכמה או יצפה או יחס ושלום ידאג מן הפורענות? זה שאלה ראשונה שצריכים להסביר. שאלה שנייה, הרי להיות אחד מעשרה הרוגי מלכות זה קדושה, לזכות לראות תנא הקדוש, יש לך דבר יותר טוב מזה? למה ידאג מן הפורענות? בין לפי דברי הגמרא שהרואה רבי ישמעאל ידאג מן הפורענות, בין לפי דברי הברייתא הרואה רבי עקיבא ידאג מן הפורענות, מה? למה ידאג מן הפורענות בכלל? צריך להבין את הדבר הזה. אז קודם כל רואים מפה שמה שהבאנו מדברי רבנו הארי ופלפלנו, האם מי הוא אותו אדם, מי הוא אחת מאותו עשרה הרוגי מלכות שהוא היה המיטה שלו הכי קשה מכולם? אמרנו שזה או רבי ישמעאל או רבי עקיבא. לכן בגמרא כתוב וגם בזוהר הקדוש כגון רבי עקיבא וחבריו. ואילו רבנו הארי כותב בשער הגלגולים בהקדמה למד ד' שרבי ישמעאל הוא הגדול שמכולם מעשרה הרוגי מלכות. וביארנו בזה שמה ויכוח, מה נקודת הוויכוח, האם רבי ישמעאל הוא או רבי עקיבא הם ההריגה שלהם הצורה הכי קשה? אמרנו, מי הוא במקום יוסף הצדיק? כי כל העוון, כל הבלבול שנעשה כאן מרגעת עשרה הרוגי מלכות בשביל עוון מכירת יוסף. כדברי הזוהר הקדוש בתיקונים, בתיקון סמכתת, בדף קופי יהודה עמוד א'. אז אם כך, אם הם באו לחפר על אבון מכירת יוסף, ויוסף הצדיק הבאנו כמה פירושים שהוא לכאורה היה גורם במכירה, היות והוא הולך ומספר להם חלומות, כמו שאומרים הבעל החלומות על הזה בא, מה אתה הולך לספר להם כל מיני דברים? גם את זה תירצנו, למה הוא מספר להם? כי החלום שלו זה בחינת נביאות, ונביא אסור לו לכבוש את נבואתו, אבל הוא עשה להם מזה, אתה יודע, הרבה עניין. עשה להם איזה הרבה עניין. לכן הייתה תביעה גם כן על יוסף, כמו שהבאנו בשם התקלין חדתין, משקלו בפירושו למסכת שקלים בדף ו עמוד א' למטה, שהוא כותב שזה היה אבון של כביכול, של יוסף הצדיק.
אז קודם כל בזה מבואר. אם אני מסביר שרבי עקיבא הוא במקום יוסף הצדיק, ולכן הוא נקרא רבי עקיבא בן יוסף, ממילא מובן מה שהברייתא כותבת בעבור רבי נתן, הרואה רבי עקיבא בחלום ידאג מן הפורענות. למה? כי רבי עקיבא במקום יוסף, והוא לכאורה גרם בעצם למחירה. אבל לפי דברי הגמרא בברכות נ"ז, הגמרא תוהז שלמה הרואה רבי ישמעאל ידאג מן הפורענות? כי רבי ישמעאל במקום יוסף, ומישהו במקום יוסף, ממילא אף על פי שזה שהוא נהרג, זה מעלה גדולה בשבילו שהוא מהרוגי מלכות, אבל סוף סוף, כיוון שהוא נהרג במיטה משונה, ממילא הדבר הזה הוא חמור מאוד. הגמרא בעבודה זרה, בדף י"א עמוד ב', היא מביאה דבר נפלא מאוד. הגמרא מביאה שם, אמר רב יהודה אמר שמואל, יש להם מנהג מוזר מאוד ברומי, אחת ל-70 שנה, לוקחים אדם שלם, בריא, מרכיבים אותו על אדם חיגר, ומלבישים אותו בגדי האדם הראשון, מעניין. מאיפה יש להם את זה? ומניחים לו, מה אין להם? אתה עוד לא יודע איזה אוצרות יש להם. ומניחים לו בראשו, כרכפילו של רבי ישמעאל, ותלו לבצברה, תולים את זה בצברו, משקל של 200 זוזה דפיזה, ומחפין את השווקים בעינך, ומחריזין לפניו, סך קיר פלסטר, רחוע דמרן הזייפנה, דחמה חמה, ודלה חמה אלה חמה, וכו'. רש"י כותב, למה הם לוקחים אדם שלם, כנגד עשיו? ולמה לוקחים אדם חיגר, כנגד יעקב, שהיה צולע על ירחו? כלומר, מה הם רוצים לרמוז בזה? שעשיו, שהאדם השלם, הוא שולט על החיגר שהוא יעקב. כלומר, גלות אדום של אומות העולם, הם שולטים על עם ישראל. לא עוזר כלום למה שעם ישראל עושים. כמה גביעים יהיה להם, כמה הצלחות יהיה להם, תמיד יהיו מושפלים. זה לא משנה, יהיה לנו מדינה, יהיה לנו הכל, כלום. עדיין, תמיד לעולם נהיה מושפלים עד שנזכה שיתקיים בנו, כי להשם המלוכה ועלו מושיעים בארץ ונשפוט את הרסר. כאשר נזכה לבחינה הזו של נבואת עובדיה, שמתנבא שהעתידים כל ישראל לזכות למלכות בביאת משיח, כל זמן שלא יגיע משיח צדקנו, תמיד אנחנו מושפלים. ואם יש לנו איזה זמן של שאנחנו מורמים, זה לתקופה הקצרה. תמיד אנחנו, וגם מה שיש כביכול איזה שלטון או משהו, זה סך הכל בובה על שלט. סך הכל יש לנו בובה על חוטים, יש מישהו שמכתיב מארצות הברית או מכל מיני מקומות אחרים, אתה לא יכול לעשות שום דבר. אומרת הגמרא, ולמה לוקחים, אומר רש"י, למה לוקחים בגדי האדם הראשון? כי זה היה בגדי החמודות של עשיו, שכשיעקב אבינו לקח את הברכות, לקח את אותם הבגדים. ומה זה היה העניין של לוקחים את הכפילו של רבי ישמעאל? אומר רש"י, כהן גדול ומהרוגי מלכות היה, ומתוך יופיו נכנס בלב בת קסר, והפשיט אור פניו. אמרה לאבא של האבא, חרם עליו, כזה יפה תואר ויפה מראה, כי הוא גלגול, אמרנו של יוסף הצדיק, וכמו שיוסף נאמר עליו יפה תואר ויפה מראה, גם רבי ישמעאל הוא יפה תואר ויפה מראה, תעשה טובה, תן לנו מזכרת ממנו, אמר, להרוג אותו אני חייב, אבל אשמור לך משהו ממנו, וקודם שנהרה, כי זמן הריגתו, מובא בעבוד רבי נתן, בפרק למדחת, שזמן הריגתו של רבי ישמעאל כהן גדול היה די סמוך להריגת חברו רבן שמעון בן גמליאל. מה זה די סמוך? זמן מועט. הוא בקושי הצליח להספיד את חברו כשתפס את ראשו, כמו שנראה בעזרת שם בהמשך. עוד לא הספיק וכבר לקח אותו הקיסר וערף את ראשו. אז לפני כן מה עשה? לקח את אורו, אומר רש"י, והפשיט אור פניו. נו, ואיך זה נשמע עד היום? וחנתה באפרסמון שמן מיוחד שהוא נקרא שמן אפרסמון שהגמרא מביאה עליו בהרבה מקומות שתהם מקוימת כי השמן הזה מסוגל לשמור דבר שמתקיים תראה פרעה לא רק הראשון פרעה הראשון והשני והשלישי והרביעי אתם יודעים כמה מלכים במלכי פרעה יש אותם עד היום קיימים בתוך במצרים עד היום הם קיימים כן איך פרעונים, פרעונים, פרעושים, יש כל מיני. הם שם עד היום, איך יכול להיות? ת,
תראה, כבר אנחנו מדברים על יותר מ-3,000 שנה. אלא ידעו את הסוד של החניתה, ידעו איך לשמור את כל צורת הגוף של הבן אדם. פעם אמרו שהאום מארצות הברית, אז הוא היה, אומרים שהפנים שלו היו מאוד דומות לפרעו, פעם פרסמו את זה, אני זוכר. אז שתהיה מקוימת ולא ישתנה, אומר רש"י, ועדיין מונח בגנזי רומי. כלומר, עד היום, עד היום נמצא שם תמות דיוקנו של רבי ישמעאל בן אלישע. אז רואים מפה, רק הבאנו את הרש"י הזה, להשלמת העניין, שגם רש"י, במסכת ברכות דף נ"ז עמוד ב', וגם רש"י בעבודה זרה בדף י"א עמוד ב', שניהם מביאים, בשני המקומות האלה, רש"י מביא את העניין הזה שהפשיטו את עורו של רבי ישמעאל. כמו שכשהוא היה בגלגול שלו, בזמן יוסף הצדיק, הפשיטו את הקטונת שלו ויפשיטו את קוטנתו. מה זה קוטנתו? זה הבחינה של הקוטנות עור, קוטנות עור של אדם הראשון. מקוטנות עור נהפך להיות קוטנות עור. אז גם עכשיו רבי ישמעאל בן אלישע הפשיטו את עורו. אז כן, צריך להבין, אמרנו, למה הגמרא אומרת שהרואה רבי ישמעאל בן אלישע הוא יצפה לעניין של ידאג מן הפורענות, ואילו לפי עבוד רבי נתן הברייתא אומרת, הרואה רבי ישמעאל, מה זוכה? יצפה לחוכמה. למה יצפה לחוכמה? אז אנחנו נראה, עכשיו נראה בכמה מקומות בחז"ל, שרואים על חוכמתו העצומה שהייתה לרבי ישמעאל בן אלישע, ולא בקדי אמרו על רבי ישמעאל בן אלישע, שהאדם שרואה אותו בחלום יצפה לחוכמה. לפי זה אנחנו נבין. אבל מה שראינו, מה שיצא לנו מכאן, האחד, שלדעת הגמרא בברכות נ"ז עמוד ב', אדם שרואה את רבי ישמעאל ידאג מן הפורענות, אז לכן תעשה תוות חלום, או על ידי שלושה, או על ידי בזמן של ברכת כהנים, תעשה תענית, משהו תעשה. אם ראית את רבי ישמעאל בן אלישע, לפי דברי הגמרא זה דבר לא טוב. ואילו לפי דברי הברייתא, אדם שרואה את רבי, בעבוד רבי נתן פרק מ', אדם שרואה את רבי ישמעאל יצפה לחוכמה. הפוך, אדרבה, תצפה לחוכמה. עוד דבר ראינו, עוד שינוי, על רבי עקיבא גם, שבגרסת רב ניסים גאון, בברכות נ"ז עמוד ב', עורר רבי עקיבא יצפה לחסידות. ואילו לפי דברי הברייתא בעבוד רבי נתן פרק מ', עורר רבי עקיבא יצפה, ידאג מן הפורענות. והסברנו מה ההבדל, למה כל אחד מור כדאיתלה ומור כדאיתלה, שכל אחד אנחנו תולים את זה, במה הוא סובר שעיקר, מי העיקר שבא במקום יוסף? האם רבי ישמעאל או רבי עקיבא? לכאורה, אני אומר שיש לתלות את הדברים אחד בשני. אחרי שראינו את כל זה, נראה דברי הברייתא בעבוד רבי נתן בפרק למד ח', לא לפני שנשאל את קושייתו של האור החיים הקדוש. האור החיים הקדוש, בתחילת פרשת אחרי מות, ממש על ההתחלה, הוא שואל שאלה יפה, וכמדומה שאנחנו עמדנו עליה, והוא אומר כך, איך יכול להיות שעשרה רוגי מלכות צריכים למות על קידוש השם? טוב, אם גזרה היא, נקבל את הגזרה, אבל סוף סוף, אם הם לא חטאו, מה בעצם גרם להם להיות הבחינה של עבירה גוררת עבירה? כביכול, איזה דבר, איזה עוון נמצא בהם שאותו עוון הוביל אותם לבוא לידי חטא? איך הגמרא אמרה שם בברכות עמוד ב' על הסיפור של רב הונא שהחמיצו לו 400 חביות יין כשנכנסו החכמים לבקר אותו והוכיחו אותו, מה אמרו לו? אמרה להם, אם אתם יודעים בי משהו, אדרבה תגידו. אמרו לו, מחשיד קודשא בריחו דאבי דינא בלדינא. מה נראה לכם, שהקדוש ברוך הוא עושה סתם דברים? הגמרא אומרת בשבת, דף נ"ה עמוד א' למטה, אין איסורים בלא חטא, אין מיטה בלא עוון. אין כזה דבר. אין איסורים בלא עוון, אין מיטה בלא חטא. אם אדם לא חטא ולא היה לו איזה עוון, אז לא בא לו איסורים. אין סתם. זיכוך. אומר האור החיים הקדוש, כי כבר הודעתיך שהגם שיחפוץ השם המוות על החסידיו, לסיבה נעלמת ליודע תעלומות נפלאים ורמות. צריך שיהיה לצדיק כלשהו מהדברים אשר לא טוב עשות, כדי שדרך שם ישלוט בהם הדין. אם לא יהיה איזה משהו של כתרוג על אותו צדיק, גם כשהוא הולך להרגע על קידוש השם, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יביא עליו סתם מיטה.
אגם שהמעלה שלו גדולה מאוד, והוא צדיק קדוש וטהור, כמו הסיפור שהיה עם עטרת ראשנו, רבי דוד הבחצר, זכר, השם יקום דמו, זכר צדיק וקדוש לברכה. הם היו שם בשנת תו רש עין ח' במרוקו, היה שם מלך צרפת, התחיל להשתלט על כל מיני מחוזות במרוקו, ביניהם היה מחוז תפיללת. מחוז תפיללת, שם היה משפחתו של סידנה בבסלי, רבי דוד הבחצרה, ועוד למעלה בקודש כמה וכמה דורות, שהם חיו בתפיללת שבמרוקו. ומעשה שהיה עליהם, זה מעשה נורא והיום שהיה שם, שברגע שהגיע אחד מהשליטים שחיו שם באותו הזמן במרוקו, הוא החליט להשתלט על אותו אזור. כשצבא צרפת התחיל לכבוש את המקום, הגיע שם עריץ, אותו עריץ רשע, מרוקאי היה, גוי, קראו לו מולאי מוחמד בן קאסם, שם רשעים מרכב. והוא בחירוף נפש הצליח יחד עם חבר מרעב להשתלט על הצרפתים וסילק אותם מלכותו. אבל הוא לא ויתר להם. לקח את כל זרע המלוכה של צרפת, אלה שהיו במרוקו, תפס את כולם ועינה אותם עינויים קשים ומרים, ולא רק המית אותם במיתות משונות ואכזריות, יכלה הזמן להסביר מכל תעלוליו נורא נוראות. לצרפתים, לגויים. אבל כי ידוע שבכל עניין ובכל דבר תמיד היהודים הם אשמים, כמו שאמרו האחים, אבל אשמים אנחנו. שמענו את האחינו בוכה, בהתחננו אלינו, ולא הלכנו אצלו. והנה רבי דוד הבחצר עליו השלום היה באותו הדור, והרבה תעניות, הרבה סיגופים, ולא סתם תענית יום יומיים שלושה, שזה בעצמו קשה מאוד ולא קל, היה עושה תעניות הפסקה, ממוצאי שבת עד ליל שבת קודש, בלי אכילה, בלי שתייה, ורק, עכשיו זה לא רק להיות בתענית, זה לשבת ולעסוק בתורה, בעמל של תורה יומם ולילה בגיעו, היה ראש ישיבה גדול, בבא סאלי, אחיו הצעיר, למד אצלו בישיבה, הוא היה תלמיד של אחיו, עטר את ראשנו. והוא רבי דוד הבחצר עליו השלום היה עושה הרבה סיגופים ותעניות למתק את הדין מעם ישראל. אבל כמו בכל מקום יש דינים, והיה צריך למתק הרבה את הדינים, וכל פעם היה אותו עריץ מולאי מוחמד בן קאסם תמיד היה תופס יהודים, הורג אותם, גוזל להם את כספם, כל מיני עניינים קשים ומרים. עד שהיה, כך היה במשך כשנתיים ימים. שהגיע השנת תו רש פטט, שנת תו רש פי, שנת פירט, היה עליו השלום, רבי דוד הבחצרה, היו ימים הנוראים, וכולו בחיות נוראיות, ולא סתם קראו להם ימים נוראים, באמת היו ימים נוראים. בא העריץ הרשע הזה, גזר גירוש והריגה על כל היהודים. ויודיע להם, אני הולך להרוג את כולכם, אנשים, נשים בטף, כמו אמר הרשע. וכל היהודים שהיו במחוז תפיללת, וזה היו אלפים, אלפים. לאיפה יברחו? חלק ברחו מהמלאך, ניסו לברוח מפה, ניסו לברוח משם. אבל רוב הציבור נשארו בתוך, גם בשואה. כשידעו כבר מהסיפור, נשארו לאן ילך? אלא ילך ברוחך, אני מפניך יברח. אני נשארו באותו מקום. ברחו חלק מעט, ורוב העיר נשארו. ולאיפה יברחו? ככה היה במשך כמה חודשים. תשרה, חשוון, כסלב. אמר להם המלך, אני לא מודיע לכם מתי אני מוציא אתכם להורג, אבל בזמן הקרוב. כמה ימים קודם, י"ד כסלב חל באותו הזמן, באותו שנה, בשנת תברש פי, חל י"ד כסלב חל בשבת. היה עליו השלום הרב, רבי דוד הבחצרה, אומר לבני ביתו, וככה אמר למשמש בקודש שלו, קראו לו רבי יחיה. אמר לו, תדע לך, שהשם מרחם אומר שהוא הולך כפרה על כל הדור. הוא הולך קורבן. ככה אמר. עכשיו לא ידעו מה יהיה, איך יהיה. העריץ הרשע אמר שעכשיו הגיע העת שבשבת קודש הוא הולך להרוג את כל בני העיר. רבי דוד הבחצרה, כדרכו בכל שבת קודש, היה יושב, כל כולו זורח, לובש בגדי לבן, פניו כלפיתים, כמלאך. אותו שבת, במקום לבוש בגדי לבן, בגדי שבת,
לבש בגדי חול. הלך לבית הכנסת, מתפלל, ולא ידעו העם למה. נכנס לבית, עושה את הקידוש בזריזות, סיים את הסעודה, קרא לתלמיד שלו, וישבו, אמור לו, אמר להם, עכשיו נלמד. אמרו מה? אמר לו הרב, איפה שתפתח בשער הכוונות? פתח בשער הכוונות, בדרושים של קריאת שמה, ששם הרבה נוערים מדבר על ייחוד השם, סירות נפש, קידוש השם, וככה ישבו ולמדו כל הלילה. בבוקר הלכו להתפלל בנצח המה, סיימו את התפילה, עשו סעודת שחרית, והתחיל הרב ללמוד כדרכו בקודש, חי פרקי משנה כל יום. אדם שלומד 18 פרקי משנה כל יום, יוצא שכל חודש הוא מסיים כל 6 סדרי משנה. איך שסיים את הפרק האחרון, בדיוק היה סיום 6 סדרי משנה של מסכת עוקצין, סיים במשנה העתיד הקדוש ברוך הוא לתת לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחילו אהבה יש וצרותיהם המלא, בזה הסתיים תורתו. עשה סיום 6 סדרי משנה, ולקחו אותו כן? למה? כי אותו המלך כשהגיע לשם ראה שכולם נמצאים ושאל, איפה הרב של היהודים? אז אמרו, אנחנו לא מעיזים להיכנס אצלו, אז הוא שלח שם הפלוגה של חיילים שהלכו להביא את הרב. באמת, הרב נכנס לשם, רבי דוד עליו השלום, הגיע איתו, ביחד איתו היה המשמש שלו בקודש, רבי יחיא סאלי, זה השם שלו היה. ובדרך כשהלכו, הנעל של הרב, יצאה. בדרך, מרוב שהריצו אותו, והריצו מנבו. אז אמר הרב, כמו שהנעל הלכה, סימן שהמיטה תהיה כפרתו, תהיה כפרת כל הדור. עוד כשהגיע לשמה, המלך העריץ הרשע ביקש להוציא אותו להורג, יחד עם אחד העשירים הגדולים של העיר, ובנו רבי דוד גם היה. זאת אומרת, 3 יצאו להריגה. רבי דוד הבחצרה, השם יקום דמו, ואותו עשיר, קראו לו רבי יצחק בן שמחון, והבן שלו רבי דוד בן שמחון. בזמן שהוציאו אותו 3 להריגה, אז בואו אלה, אלה הרשעים, אמרו למלך, בשביל מה תהרוג אותם? אלה עוזרים למדינה. חלס, לקחת את הרב שלהם, לקחת את העשיר שלהם, נגמר. כאילו לקחת את כולם. אצל היהודים זה הולך כפרה על הכל. אנחנו צריכים אותם. הם אנשים שמבינים בכלכלה. אמר להם בסדר. וחמת המלך שכחה. הבינו שמה שהרב אמר שהוא הולך כפרה כקורבן, באמת הוא הולך כמו קורבן. והנה, מתי הוציאו אותו להריגה? היה בדיוק זמן של מנחה של שבת קודש. את רעבה דרעבים. שמו את הרב בחצר המפקדה של אותו רשע, שמו שם בר מינן, תותח, ועלו התותח הכניסו שם את גופו הקדוש של הרב, ובפגז אחד, בום, עף הרב גופתו ואחריו שני הקדושים האחרים, ונהרגו באותו השבת קודש. אחר כך, העידה הנכדה שלו, של אחותו, היא הייתה נוכחת שם באותו מקום. שכשהרב יצא, ראו אחר כך 3 יונות יוצאות, לבנות סחורות כמו שלג, יוצאות גם כן מהתותח ועומדות מולו. כאילו זה 3 מלאכים, מלאכי השרת, שבאו, כמו שהגמרא אומרת בכתובות ק"ד, שמלאכי השרת יוצאים לקבל נשמת הצדיק, באו לקבל את נשמתו, לעלות אותו למעלה, לגן עדן. נהרג, הוציא קרוז, מטעם המלכות, שאסור לקונן, ואסור להספיד אותו, כמו שהגמרא אומרת, על הרוגי מלכות שלא נספדים. ככה, אין להספיד, אין שום דבר. ומי שיקונן או יבכה או יספיד, אחד אותו להמית. זאת אומרת, אפילו הספד כהלכה, לא יכלו לעשות על הרב, בדוד. עכשיו, כשיש להם הזדמנות, אז הם רוצים לגרוף. לא נתנו אותו לקבורה. עד ששיחדו שם בערימות של כסף, אחרי כמה ימים, וכשהביאו אותו, אז לא היה לו מקררים ולא נעליים ולא שום דבר. והגוף של הרב היה שלם, כאילו עכשיו נפטר, חוץ עכשיו, מה זה פגז? זה העיף אותו לא יודע כמה מטרים. נשאר כול... איך לא התרסק? כל איבריו היו שלמים, חוץ מהמפרקת של קרקפת הראש, שטיפה זזה. וסידנה בבסל יחיב עשה תענית, לדעת איך יכול להיות שלא נשאר כולו שלם, למה המפרקת שלו זזה. בא אצלו בשמיים, רבי דוד הבחצרה,
ואמר לו, היי יסידי, פעם אחת לא כיוונתי היטב בשעת הנחת התפילין. אז על פעם אחת שאני לא כיוונתי בהנחת התפילין, העדיפו לגבות מני את זה פה בעולם הזה, בשביל שאני לא אסבול שם לעולם הבא. תראה איזה דרגה, איזה דקדוק, איזה צדיקים, ששכח פעם אחת לכוון. אז בא במאיר, אחיין שלו, התבטא פעם ואמר, כתוב אצל רבי עקיבא, בגמרא בברכות סמך א', שהוא אמר, כל ימיו הייתי מצפה, מתי הגיע הפסוק זה לידי והקיימנו? עכשיו שמוסרים אותי להריגה, מה אני לא אשמח? בטח שאני אשמח. אנחנו בעזרת שם נדבר על הגמרא הזו, כשנגיע לתנא רבי עקיבא, נדבר על זה באריכות. פירושו של נועם מלימלך, ועוד, הרבה פירושים יש. אמר בבא מאיר, עלה בשלום. אמר, הדוד שלי, עטרת ראשנו, רבי דוד, השתוקק כל ימיו למות על קידוש השם וזכה לכך. יום אחד, כשנפטר הרב רבי, כשנהרג הרבי דוד אבוחצירא, עבר יום, יומיים, שלושה, שבוע, שבועיים, וסידנה בבא סאלי לא רגוע. בסדר? גזירה, גזירה. אבל למה אחי, הרב, הוא לקח כפרה על הדור? נכון שזה היה מרצונו של רבי דוד, אבל סוף סוף, מה, למה, למה מת על קידוש השם? ולמה מיתה כל כך משונה? ומה זה כל הדבר הזה? יום אחד, וכך היה עושה טענית. אחרי תקופה, בא אצלו בחלום אחיו, רבי דוד. ואז רואה, בהיכלות, רואה למעלה, היכל אברהם, היכל יצחק, היכל יעקב, היכל משה רבנו, היכל אהרון הכהן, היכל יוסף, היכל דוד. רואה שבעת הרועים. פתאום הוא רואה את אחיו, רבי דוד. אמר לו, אסחבלק. ברוך השם, בלבש, אותו דרבה, אני מרגיש מצוין. אמר לו, מה אתה עושה פה? אמר לו, אני יש לי כרטיס כניסה, אני נכנס לכל שבעת הרועים. אז אם כן, תפסיק כבר להיות בעצבות, תהיה שמח. מאותו זמן, במקום להיות בתענית, כל שנה, ביום ההילולה שלו ביהודה לכסלב, היה הסידה בבסלי, עושה שמחה עצומה. מאז התמחם, הבין שהיה פה גזרה, גזרה מן השמיים. אז למה סיפרנו את זה? זה בדיוק פה, מה שהרחיים הקדוש אומר. מה היה פה? קרקפת פעם אחת, שהוא לא כיוון בהנחת התפילין, אז זה הוביל אותו למה? כאילו למידת הדין שבא וכתרגה עליו. אומר הרחיים הקדוש, צריך שיהיה לצדיק כלשהו, משהו קטן, מהדברים אשר לא טוב לעשות כדי שדרך שם ישלוט בהם הדין. נו, אז מה היה פה בעשרת הרוגי מלכות? אומר הרחיים הקדוש בפרשת החרמות, ממה שמצא רבי עקיבא טעם להריגתו, לצד ששמח ליבו בדרשתו תוך 60 ריבו, כמו שכתוב בברייתא בעבוד רבי נתן, ששאל עוד שאל רבי נתן, ששאל עוד שאלו על הזה יב אנוש מיטה משונה? לא הבנתי. מה? בגלל שרבי ישמעאל בן אלישע, לפי גרסת הברייתא במסכת צמחות, פרק ח', או לפי אבוד רבי נתן פרק למד ח' ותנא דבליהו רבה פרק למד, שזה היה רבן שמעון בן גמליאל, שמה קרה אמרנו? שפעם אחת אולי שמזדמן איזה אישה אחת באה לשאול אותך שאלה והמשמש לא פתח את הדלת. נו, על הזה התחייב מיטה משונה? זה תמוע. תנא קדוש, איך יכול להיות בשביל... ושיעור שעבר בחלק ת' אתם שאלתם פה שאלה יפה מאוד, שאלה מצוינת, שראיתי ששואלים אותה אחר כך. אמר איתץ, שואל את השאלה שלכם. שאלתם אותה שיעור שעבר. איך יכול להיות בדימוי שהוא אמר על... שכשרבי ישמעאל בן אלישע אמר, מה, אני בוכה על מה? על זה שמוציאים אותנו כמחללי שבתות, כעובדי עבודה זרה. אז איך יכול להיות מחללי שבתות ועבודה זרה? וכי, אני, על אותם עוונות, כאילו שמוצאים עליהם עינוי הדין או עיוות הדין, כל הדברים האלה, וכי מגיע על זה מיטה של חרב? אמר איתץ מקשה את זה. על כל פנים, שואל הרחיים הקדוש, אם כן, פקע כלילה דברדי מכל עושה טוב ולומדים. אם בארזים נפלה שלהבת, מה יגידו אזובי הקיר? אם רבי עקיבא על זה שהיה לו טיפה ענה בשעה שהוא דרש, אם רבי ישמעאל בן אלישע או לגרסת הברייתא שאומרת שזה רבי ישמעאל, שזה רבן שמעון גמליאל, מור כדי יתלה, מור כדי יתלה. על כזה דבר שמישהו דפק לך בדלת ולא ענית לו שאלה, על זה גורמים לו מיטה? הייתכן? עוד לא סתם מיטה, מיטה משונה. בסדר, מעלה גדולה להיות על קידוש השם. אבל למה כזאת מיטה משונה? שואל הרחיים הקדוש, אז מה נגיד אנחנו?
אם כן פקע כלי לדבר. בגמרא בשבת הפלמת, אם לא היה מוזיז לו קצת את האילנות, ולא היה מפסיק לשנייה אחת מהלימוד, לא יכל לשלוט עליו. הוא היה חייב להוזיז לו את האילנות, ואז מה, יש לו ביטול תורה של שנייה, שבריר שנייה זה כבר שלט עליו. אותו דבר פה. אם לא היה רבי ישמעאל בן אלישע, רבן שמעון גמליאל, וכל אותם החכמים שנראה, כל העשרה, כל אחד ואחד, מה ש... כל היה הנקודה שלו שגרמה לו מידת הדין, מידת הדין הייתה שולטת. ולעולם, מסיים הרבה הקדוש את דבריו ואומר, ולעולם סיבת מיתתו יקר בעיני השם, המוותה לעשרה הרוגי מלכות, למגן וצינה לדורות בני ישראל. הם, עשרה הרוגי מלכות, הם שומרים עלינו בגלות הקשה הזאת. הם בעצם מכינים לנו את הדרך ואת המקום לבוא לעלות ולהתעלות בעבודת השם. הם מלמדים אותנו דרך איך למסור נפש לקדוש ברוך הוא. ואנחנו נראה איך זה מדויק גם בברייתא. אז אם כן, עד כאן זה העניין של שראינו את הרואה רבי ישמעאל בחלום, ראינו דברי האור החיים הקדוש, עכשיו נראה מעט על העניין של רבי ישמעאל בלישה. קודם כל, צריך לדעת מה תוספות כותבים יסוד גדול, גם בתוספות במסכת יבמות, דף קוף דלת עמוד א', גם במסכת מנחות, בדף סמך דלת עמוד ב', גם בתוספות ריח חסיד, של רבי יהודה החסיד, על מסכת וברכות נ"ז עמוד ב'. תוספות כותבים, בתוספות שלנו בשני מקומות יש, גם, כמו שאמר ביבמות קוף דלת, גם במנחה, ששניהם רבי ישמעאל בן אלישע. עכשיו, לא באותו הדור, תוספות כותבים, שרבי ישמעאל בן אלישע הנהרג על קידוש השם עם רשבג הוא סבא של רבי ישמעאל בן אלישע השני. ככה תוספות כותבים, וזה מסתבר שהיה שני רבי ישמעאל בן אלישע, כי זה מוכרח מכמה וכמה סוגיות. אז בוא נראה איפה זה רבי ישמעאל הנהרג, איפה זה רבי ישמעאל בן אלישע השני. יש לנו בגמרא במסכת ברכות, גם כן, שוב הנה, שוב מסכת ברכות. הגמרא מביאה במסכת ברכות דף זין עמוד א', אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנסתי להקטיר קטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטריקן, יא השם צבאות, שהוא יושב על כיסא רם וניסה, ואמר לי, ישמעאל בני, ברכי אני. מה אמרתי? לא יהיה רצון, שרבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך עמדת הרחמים, ותיכנס להם לפנים משורת הדין, ונענה לי בראשו, משם הגמרא למדה, שלא תהיה קלט וברכת הדיוט קלה בעיניך. נו, יש לנו פה ספק בכלל מי זה רבי ישמעאל בן אלישע הזה? זה ודאי רבי ישמעאל בן אלישע הנהרג. למה? כי בפרקי חלות כתוב שרבי ישמעאל בן אלישע, כשעלה למעלה לשמיים לשאול האם באמת זה רצון השם, כל העניין הזה של ההריגה, שהוא הולך להרג, הוא וחבריו. וכשאמרו לו מן השמיים כן, ממנה, אז מי עלה לשמיים? עלה וירד, עלה וירד. זה רבי ישמעאל הזה. באותו הזמן שהוא עלה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, בני ברכני. אז זה מוכח שזה רבי ישמעאל בן אלישע, רבי ישמעאל כהן גדול. לכאורה יש לי עוד הוכחה לזה. בגמרא, במסכת ברכות, דף נון א' עמוד א'. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, שלושה דברים סח לי, סוריאל שר הפנים. מה אמר לו? אל תיטול חלוקך מיד השמש ותלבש. ואל תיטול ידיך ממי שלא נטל ידיו. ואל תחזיר כוס אספרגוס, אלא למי שנותנו לך. נו, מי דיבר עם סוריאל שר הפנים? בסוגיה המפורסמת לגבי הטיית הנר. מי זה היה רבי ישמעאל בן אלישע שם? שם הגמרא דנה במסכת שבת, דף י"ב עמוד ב', באור החיים סימן רש עיני סעיף ד'. האם מותר לאדם חשוב לקרוא ליד הנר ולא חוששים שמייתה או לא? אמר רבה, לאדם חשוב מותר. ופעם אחת קרה, לגרסה הראשונה בגמרא, הגמרא אומרת שהוא ביקש להטות. ואז הוא אמר, כמה גדולים דברי החכמים שהיו אומרים, לא יקרא לאור הנר. אבל גרסה אחרת הגמרא מביאה מיד, איקא דאמרי, הגמרא מביאה שמה, רבי נתן אומר, קרא ואיתה וכתב על פנקסו, אני ישמעאל בן אלישע. רואים, קרא איתי ואיתתי נר בשבת, שיבנה בית המקדש, אני אביא חטאת שמנה. פה יש הרבה פלפולים על דברי הגמרא הזו, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע, זה לא הזווית שלנו. כבר אומרת, הנה תורה מפה, שאדם חשוב, קרא, ואו רצה להטות, או ואיתה, תלוי מוקד איתלה, מוקד איתלה. אומרת הגמרא לו, שען רבי ישמעאל בן אלישע, שכשהיה לומד תורה, היה משים עצמו כהדיוט, הוא לא הרגיש מעצמו אדם חשוב. כשהיה לומד תורה,
הוא היה כזה שפל בעיניו, ולכן ממילא אתה לא יכול להביא ראייה משם שאדם חשוב יכול לקרוא בתורה. תראה דרכו של רבי ישמעאל בן אלישע, איך היה יושב ולומד תורה, באיזה התמדה. יש לנו לזה עשרות דוגמאות בדברי חז"ל, אדם, עשרות, בלי גוזמה, לראיות שחז"ל, שחכמים היו יושבים לומדים תורה, היו לומדים תורה בקלות הכוח, מבטלים את החושים, לא זוכרים היום אם זה יום חול, בשעה שהם לומדים, אם זה יום חול, אם זה יום שבת, אם זה יום, אם זה לילה, לא ממש. על קצה המזלג, גמרא במסכת שבת, בדף פחת עמוד א' למטה על רבה שהיה לומד תורה, עד שהדם שלו היה יוצא, ומה אומר לו? ברגליים, מה אומר לו הצדוקי? אמא פזיזה דקדימתו בודמייכו לאומייכו לאודנייכו. זה הרבי, רבה היה ככה. יש גמרא ביבמות, דף צדיו עמוד ב', שהיו לו כל כך הרבה שביל לומדים תורה, עד שלא שמו לב שאפילו קראו ספר תורה. יש בגמרא בירובים מ"ג עמוד ב', על רבה בר חנילאי. דומה על זה יש בגמרא בירושלמית, בברכות, פרק ה' הלכה א', על ריש לקיש, שמה היה? גם עליו, גם בירובין ג' על רבה בר חנינאי, וגם על ריש לקיש בברכות בירושלמי, זה אותו סיפור. הגמרא אומרת, על שני חכמים שונים, הגמרא אומרת שהיה יוצא מחוץ לתחום, ואז ביקשו חכמים לבוא להביא אותו, אמרו אולי דרך עשרה בני אדם, יעשו לו מחיצה ביירותו, קרא עליו את המקרא, זה באהבתה תשגת תמיד. אז זה רבי ישמעאל בן אלישע. עוד יש לנו בגמרא, ביבמות קוף דלת, שם יש נידון האם מותר לעשות חליצה בנעל של לבד. זה נקרא בלשון הגמרא קומי. והאם מותר לעשות חליצה בלילה, והאם מותר לעשות חליצה ביחיד. אומרת הגמרא, אמר רבי ישמעאל ברבי עושה. אני ראיתי את רבי ישמעאל בן אלישע, עושה חליצה קומי ביחיד ובלילה. אז עושות אומרים, רבי ישמעאל הוא בנו של רבי עושה. שרבי יוסף, מה הוא? רבי יוסף בן חלפתא, שהוא אחד מהחברים של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא תלמיד, רבי יוסף, תלמיד של רבי עקיבא. כלומר, רבי ישמעאל בן רבי יוסף, אבא שלו, תלמיד של רבי עקיבא. רבי עקיבא, תלמיד של רבי אליעזר הגדול. רבי אליעזר הגדול, תלמיד של מי? של רבי יוחנן בן זכאי. רבי ישמעאל בן אלישע נהרג בזמן רשב"ג, הוא היה בזמן ריבז, בזמן רבי יוחנן בן זכאי. איך רבי ישמעאל ברבי עושה מעיד על רבי ישמעאל בן אלישע? אומרים תוספות, תראה רבי ישמעאל בן אלישע. אז רבי ישמעאל של יבמות קוף דלת, זה לא רבי ישמעאל בן אלישע נהרג, זה רבי ישמעאל אחר. אבל יש לנו עוד ראיה לדבר הזה, כי אנחנו הרי הולכים לפי שיטת רש"י בשבת תתוו, שרבי ישמעאל נהרג, וככה תוספות גם הולכים נחוץ המחדלת וגם בבמות קוף דלת, בפרט שנחרב את המקדש שלא נוכל נגזרת גזרות רעות וקשות ומבטלת ממנו תורה ומצוות ולא נותנת לנו להיכנס לאיפה? לעשות ברית מילה, לעשות ברית יצחק. איך זה מסתדר? מהגמרא הזו לכאורה משמע שגם רבי ישמעאל בן אלישע הזה זה רבי ישמעאל בן אלישע השני. למה? כי מיום שחרב המקדש ורבי ישמעאל בן אלישע נהרג, מה אמרנו? שהוא היה הראשון. זה לא בזמן החורבן, זה לפני החורבן. ועוד ראיה יש לזה, עוד מקום שיש לדון בו, בגמרא במכות כף דלת. הגמרא שם אומרת על ישעיהו הנביא, בא ישעיה והעמידן חבקוק היה על אחד. מי העמידן על שש? ישעיהו. ישעיהו דרש פסוק. הגמרא הביאה פסוק בישעיהו בפרק ל"ג. אתם יודעים כמה נוח שיש פה את התנ"ך הזה ליד? זה ממש נפלא. תראו פסוק נפלא מאוד בפרק ל"ג שהגמרא הביאה על זה דרשה בדיוק על הסוגיה שלנו. כתוב ככה, הפסוק אומר, הולך צדקות ודובר משרים, מואס בבצע מעשקות, נוער כפיו מתמוך בשוחד, אותם אוזנו משמו ועדמים, ועוצם עיניו מראות ברע. דורשת על זה הגמרא בדף האחרון של מסכת מכות. מי זה הולך צדקות? אברהם אבינו, שהיה עושה צדקות. אומרת הגמרא אחר כך, מי זה דובר משרים? מי שלא מקנית את חברו ברבים. מי שעזבן אותך, שתקת. מואס בבצע מעשקות, אומרת הגמרא, זה רבי ישמעאל בן אלישע. מה היה איתו? הלא הוא כהן גדול.
מספרת הגמרא בכתובות דף קוף העמוד ב', יום אחד רבי ישמעאל בן אלישע, מישהו בא אצלו, הביא לו מתנות כהונה. איזה? ראשית הגז. אני עוד לא זכיתי לקיים את המצווה הזו. השם מזכה אותי וגם אתכם. זכה לקיים את המצווה הזו בידור. מצוות ראשית הגז. אמנם הייתי בכמה מקומות שזכו אנשים לעשות, אבל זו מצווה חשובה מאוד. מצוות ראשית הגז. עכשיו זה פרק שלם במסכת חולין. והוא רבי ישמעאל, כן. פטר חמור יותר מפורסם, עושים מזה עניין. ראשית הגז, שהוא בהרבה יותר מצוי לקיים את המצווה שלו, יותר קל, ואנשים לא כל כך זוכים לקיים את המצווה הזו. כדאי מאוד. מה הוא כותב בשער גלגולים? ראשית הגז? זכית. נכון? נכון. זכות. רגע, אבל אתה כועס? סימן סמך דלת, כן? שם מרן מעריך בהלכות מתנות כהונה וחלב, כל הדברים האלה. זה זכות לקיים אותם. זה זכות, זה זכות, זה דבר עצום, צריך לקיים כל המצוות. ראשית הגז ופטר חמור, הכל. והנה, זרוע לחיים בקיבה. הגמרא מספרת שמה שבא אותו אדם להביא לרבי ישמעאל בן אלישע, אבל הוא אמר, כבוד הרב, תראה איזה גזות, יש לי, הבאתי לך משהו, משהו, מצוות ראשית הגז. עכשיו, באמת זה טוב. וזה, אני יודע, חבר שלנו, שבא אצלנו פה לשיעורים, ביסדים, במוסייף ועוד, אז הוא לא מזמן היה לו את המצווה הזו, נסע לטבריה, הביא לרב קוק את ראשית הגז, אמר לו הרב, עכשיו מה הרב רוצה לעשות עם זה? עם צמר? מה יכול לעשות? מה יכול לעשות עם זה? ירקוד איתו? אז פעם הביאו לו, עשו לו מזה קרית. הניח צדיק רוסו עליו. אז עכשיו כבר יש לו קרית, עשו לו עוד קריות, כמה קריות ישמור? קושי הוא ישן, מה יעשה עם כל הקריות? אז הלך, והוא אמר לו, אם אתה יכול, אני אשמח מאוד שתעשה לי מזה ציצית, עבודת יד. עשו לו מזה ציצית, משהו, משהו מעודר, חוטים, חוטים של ציצית, מהדרים למהדרים, ניפוץ לשמה, עבודת יד, נפלא מאוד. על כל פנים, אז פה אומרת הגמרא בכתובות קופה, שכשהביאו לו את רשת הגז, אמר לו, תגיד לי, מאיזה עיר אתה? אמר לו, אני מהגליל. אמר לו, יפה מאוד, נו, ומהגליל עד לפה לא מצאת שום כהן, באת עד לפה, עד ירושלים? בשביל מה? יש מלא כהנים בדרך. אמר לו, מה אני אגיד לך, כבוד הרב? אמת? אני יש לי דין תורה לדון בפני הרב. אם כך, אני פסול לדין, לדון אותך, וגם את המתנות אני לא מקבל. כתוב בראשונים, שבאמת, אחרי שהוא פסול לו לדון, כבר יכול לקבל את המתנות, למה לא? ואף על פי כן החמיר על עצמו, עיניים. מה ענה לו אותו תינוק? אמר לו, הלו, השם זו חתנו לו ולו. הרבה שאיני זז מכאן עד שהפדנו בכל ממון שפוסקין עליו. כבר תוספות שאלו, הרי לא פודים את היותר מכדד מהן, כתוב בגיטין ממה. כבר תוספות טיפלו בסוגיה הזו. אומרת הגמרא, לא היה, לא זז משם רבי יהושע בן חנניה, עד שפדאו לאותו תינוק בממון הרבה, ולא עברו אלא ימים מועטים עד שהורה אותו תינוק הוראה בישראל. מי זה? אומרת הגמרא, רבי ישמעאל בן אלישע. עכשיו זה מוכרח לומר שזה רבי ישמעאל בן אלישע השני, ולא רבי ישמעאל בן אלישע נהרג. כי זה לא מסתדר מצד הזמן. מצד הזמן. כי פה רבי יהושע בן חנניה זה אחרי החורבן. שהוא היה עם הקיסר וכל הסיפורים עליו. אז, ופה הוא היה תינוק. אז ממילא זה לא מסתדר שרבי ישמעאל בן אלישע הזה של גיטין ונחית הסתדר. וגם ממילא הסיפור שתפסו את אותו תינוק ותינוקת שהיו שבועים בן ובת של רבי ישמעאל, כהן גדול, ואמרו בוא נעשה מהם ולדות. ואז בחו אחר על צברו, גם זה לכאורה מסתבר יותר שזה רבי ישמעאל בן אלישע השני, ולא רבי ישמעאל בן אלישע הנהרג. ככה זה מסתדר לפי זה. עכשיו מה שכתוב פה בברייתא, ובזה נסיים, בעבוד רבי נתן בפרק ל"ח, ששם כתוב שכשרבי ישמעאל בן אלישע כהן גדול, היה ביניהם ויכוח, מי ימות ראשון. ואז התחילו להתבקע. הוא בא לערוף את ראשו של רשב"ג, אומר לו, רבי ישמעאל, לא, אני ראשון. בא רבי רשב"ג, אומר לו, לא, אני ראשון. אמר לו, מה זה אני ראשון? אני ראשון, אני האחרון? מה זה כל הוויכוח הזה? אמר לו, לא, אני רבי ישמעאל, אני כהן גדול, בן כהן גדול. ממילא כהן בראש, וקידשתו. אומר לו רבן שמעון גמליאל, אבל אני נשיא בן נשיא. מה היה הוויכוח שלהם?
לא רצה כל אחד לראות במות חברו. היה להם קושי עצום לראות כל אחד במיתת חברו. ולכן היה להם פחד נורא. מהו, איך הוא אומר, זו תורה וזו שכרה? אז אנחנו נטפל בזה בעזרת שם בשיעור הבא, אבל תירוץ אחד שכותב אותו הגאון ממונקאץ' בספרו דברי תורה, דבר יפה מאוד. יש עוד תירוצים לראות אותם בשיעור הבא בלי נדר. אבל תירוץ אחד יפה כתוב בשולחן ערוך, בסימן שיניים דלת, שנשיא כולם מתאמין לו. ורבי שמעון גמליאל היה נשיא ישראל. ממילא רבי ישמעאל כהן גדול יכל להתאמות לו. אני אמרתי תירוץ אחר פשוט יותר לכאורה, לא יודע אם יותר פשוט, אבל תירוץ גם פשוט. הם היו באוהל. כבר ככה הוא היה תמה בתאומת אוהל, והיו באותו מקום. רצה רבן שמעון גמליאל, רבי ישמעאל כהן גדול, באותו רגע שהרגו את חברו, רצה לתפוס את הרגליים ללכת. אבל הוא לא נתן לו, כי הוא רוצה להרוג אותו מיד. אז הוא היה אנוס, כיוון שהוא היה אנוס, לכן לא יכול לצאת. אז זה מה שלמדנו היום בכללות. היום רוב השיעור היה על התנא הקדוש רבי ישמעאל בן אלישע. הקדוש ברוך הוא זכה אותנו, זכות הצדיק הקדוש הזה, התנא הקדוש, היה עליו השלום רבי יעקב מוצפי, זכר צדיק קדוש לברכה, זה סיפר לי סבא שלי, שהיו הולכים לשזור, לקבר בישמעאל כהן גדול, אומר, רק היו יורדים מהאוטובוס, היה עליו השלום חכב יעקב מוצפי, סופק את כפיו, ואומר, הוני בטלתם. אתה יודע מה זה בערבית, הוני בטלתם? הוני, כאילו פה, זה בית הלטמות, מקום שאנחנו מכים על עצמנו, על הריגתו של איש קדוש השם, והיה שואג, כל הכפר היו שומעים אותו, אל נקמות השם, אל נקמות הופיעה. הקדוש ברוך הוא זכה אותנו, זכה לגאולה השלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן. רבי חנן הקשה אומר, זה הקדוש ברוך הוא זכה לסייפי חד ולמתות של שם אמרנו לך בזמן.